תהיה או לא? אורקוט!
לא, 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 מה שבאת בעד השאלה שלי, אני לא תשכח, לא תשכח.
מרגישים הרבה יותר טוב. איתן שירי יגרעי! יד! הכדור אצלך אף אחד לא שומר! כנס איתו פנימה! למה להרים בחצי תפנים? בוא נקבל, רעי! רבו איתו! רבו איתו! Thank you.
שחקנים, חזק! הפועל, חזק! רן, בוא אליי! רוזן, בוא אליי! ליאת, מגן ימין! ליאת, איתן! שקת שמאל! שקת מים רגע! עוד יש רב מים. עוד יש רב מים, יאללה. איתן, שירי יגרעי! תניח שחף! Между игроками. Итан, что ты не дотягиваешься постоянно? Не торопи.
לחץ, לחץ! Hey, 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 hey
אבל זה בסדר.
شباب محمد بالي شو وضع؟ خليني بس كل واحد واحد يحكي اسحب انا Yeah.
يابا حلو. ارجع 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 بتراب الكيكر انزل ارجع من اول وانزل صح انزل صح صح في نوت صح انزلش على الفاضي انزل على الطابق هيك بينزلوا بينزلوا جنيش جنيش ما صار شيء بيلعب بس يلعب جامد يا ما صار شيء يلعب والله علي امش بس يلعب جامد جسمك عليه بدون ايدين لازم تفوتوا اولى اولى الكو يلا العب يابا العب Stop it.
תכף אני אגיד לך אותו. שמו לב, צמוד, צמוד, צמוד. זהו, סע, תעלה. Corre, corre, corre.
עכשיו בהפך, מהתחלה מפסידים, אחרי זה מנצחים. כל הזמן זה ככה. לא, מהתחלה הם היו מנצחים, אחרי זה מפסידים. כל הזמן אנחנו בפיגור וחוזרים. זה מראה אופי. היום אנחנו פחות טובים מנשר, אבל זו קבוצה יותר טובה. קבוצה יותר פיזית. חם גם להם, אל תשכחו. כל הכבוד, הפועל! دير بالك دير بالك فاز دير بالك ارجع لورا ارجع لورا ارجع لورا ارجع ايدا
אתם אמיתיים? הוא צריך לחכות. בסופו של דבר, בעד או לא בעד? שלך בעד או לא בעד? מוזמנת יא, הוא לא ידע אם שחקר השם. חלוץ צריך לבעוד. שחקר, שחקר. הוא יודע מה, הוא לא יודע. שיקרע הרשת. לא יחכה, נכון? רב! הוא בא, הוא מספק. שחקר, הוא לא נפל שם.